שטפה פנים. וואלה, הורידה. למלאקים. בואי, חמודה. בואי, הביאו לך. איפה אני? פה. הנה, פה. שורה לה. בטח דאגו כולם. רחוקה. יש גם למירה. מה, אתה לא אוכל? לא אהבתי. זה? אבל אין לה כף. לא אהבתי. יש פה עוד... אנחנו דואגים פה בבית. סתם, אני צוחקת. אני צוחקת. מה קרה? נו, חשבתי שאתה תבין את ההומור אני שלי. לי הידיים כבר מהגילים. מה היא רוצה? מה הסיפור? היא בוכה שם? לא הבנתי. כן. על מה? אבל היא כאילו לא הייתה אני עכשיו שאלתי אותה אם היא רוצה לאכול, מה מבלבל את המוח? כן? כן. הוא אומר לי כולם פה, שאלתי אותה אכל? מירה, יש פה סנדוויץ' בשבילך כפרה, בואי תאכלי. זה זרק לפח. אני רוצה שאף אחד יוותר בשבילי. זה זרק לפח. מההתחלה לא צריך. אין ספק, חבר יקר, אין ספק. תודה, לא רעבה. לא. אמרנו לא שחצי רעבה. וכשהוא בא לקרוא, הוא בא לשאול לך, אז הוא ראה אותי ואמר, הנה, מירה, גם את רעבה. די! מירה, הכנו לך אוכל. די, אבל כל הכבוד, מעכשיו אני יודעת מי אתם ומי אני, ואני יודעת מי